מה קורה חלבונים, חלבונות שלי? אני פה עם המיקרופון המדהים הזה שיושב לי יפה מאוד על הצוואר. מזמין אתכם לאתגר הדדליפט שלי. כולם פה חזקים בתל אביב. קמפיון! 100 קילו זה הרבה. אבל היה מלא כסף שבוזבז. אנזירים, אני רוצה אנשים הכי חזקים פה בחוף. זה פייק ווייט! טוב, כל המצליחים פה, יש לי רעיון מטורף, עשו לסוף הסרטון, אני אעשה את זה בסוף. אנחנו כאן בצ'ארלס קלור בתל אביבו, בעיר הכי דחוקה והכי דוחותית שיש בעולם. אנחנו הולכים לשלם מלא כסף וחנייה כמובן. הולכים לראות מי מהתל אביבים מצליח להרים 3 חזרות, 100 קילו, 100 שקל. 100 שקל אני מחלק למי שמצליח 3 חזרות עם דדליפט לזכרים. לנקבות אני מוכן חזרה אחת ל-100 שקל. בואו נתחיל. נמרוד, אנחנו פה עם נמרוד. הוא אומר שהוא מצליח להרים 3 חזרות, 100 קילו. בואו נראה אם הוא ירוויח את ה-100 שקל. קדימה נמרוד, זה שלך. זה הזמן שלך להוכיח לכולם, נמרוד. נכנס לעמדה, הוא כבר התחמם לפני יפה. מה עושה נמרוד? תופס את המוט, 3 חזרות נמרוד, זה כל מה שאתה צריך. לוקח אוויר, אחד. האם אנחנו נפסיד את ה-100 שקל על ההתחלה? האם זה קורה, נמרוד? 2 נמרוד, נותן את השני! אני חושש! הנה 100 שקל הלכו לי! הנה 100 שקל הראשונים כבר לתחילת הסרטון, נמרוד, נותן לנו 3 חזרות! Let's go! יפה מאוד, יש לך את זה. קח 100 שקל. הבאנו פה מלפני, בבקשה. נמרוד, כל הכבוד לך, 3 חזרות יפות גם הוא עשה את זה. יאללה, תן בראש, אני לא בא יותר לפארק הזה, כולם חזקים שם. יופי, נמרוד הוא הראשון שמרוויח 100 שקל, וגם דיבר יפה על המיקרופון, ואנחנו נלך למצוא מישהו שלא הצליח עכשיו. איך קוראים לך? טדי. טדי, זה טדי חברים. אני אומר לכם, נראה לי מלך הדדליפט של העולם. הבן אדם בא עם ביטחון, נותן בראש, יאללה, טדי, תן לנו. כמו אצטדיון טדי אתה. הלאה, אחד, אוי, יש לנו אחד לטדי. 2, עד למטה, עד למטה, עד למטה, טדי, נחשב, עד למטה, ו... עד הסוף, יאללה, טדי, נחשב, זהו, מה זה, 4? זהו, זה 100 שקל ל-3, וואו. אז מה אתה אומר, יש לנו את זה? יש לנו את ה-100 שקל לטדי, פותח את הכיס, בשביל חלק 100 שקל לטדי. תודה רבה לך, תן בראש, היית מעולה. היית מעולה, ביי טדי, אחלה יום. נראה לי הלך הכסף. הלך לי הכסף, אפשר ללכת הביתה. תודה רבה לכל מי שצפה. זה הזמן לעשות עוקב לערוץ, להתראות חברים. סתם. תקשיבו, יש פה חבורת חנונים, סקיפ לג דיי, אנחנו הולכים אליהם לראות מי יצליח, אני מקווה שהם לא יצליחו, בואו נראה. מה קורה חבר'ה? אנחנו מצלמים סרטון יוטיוב, 100 קילו על הדדליפט, אם את מצליחה להרים חזרה אחת, 100 שקל. 100 קילו, 100 שקל. גברים זה 3 חזרות. יאללה, נו. 3 חזרות. אתם אחרי אוכל? אחרי אוכל זה טוב. נו, בואי תהיי כוכבת רשת. בשת? התיושייה. אין לי כוח לזה. מה קרה שם? איפה כל החלשים? כולם פה חזקים בתל אביב. הייתי צריך להביא 180. פתאום שובר את הגב. זה קל! זה פייק ווייט! אני אביא לעצמי 100 שקל. חברים, זה הזמן לעצור את הסרטון ולהגיד תודה רבה לאולמייטי, חברים וחברות, שיש קישור בביו שלי פה למטה, לאתר שלהם, עם קולקציית החורף המטורפת שעוד מעט נגמרת, ועוד מעט עוד קולקציית חורף, ועוד מעט עוד קולקציה, ועוד מעט עוד קולקציה, ועוד בגדים מטורפים ומדהימים. הם מספנסרים את הסרטון הזה, תודה רבה לרז אולמייטי, גם שפה איתי צלם, ולעקוב אחרי שון חלבון, ונלך למצוא עוד אנשים. אוקיי, חברים, אנחנו עוברים למצב אנגלית, מצאנו פה מישהו מאנגליה, מישהו מאנגליות, שמדבר אנגליתית. אנחנו נתפוס אותו, הוא נראה ביריון, אני נותן לו 5 חזרות, חברים וחברות, 5 חזרות. Let's introduce you. We are here with... I'm Matias from Argentina. Sí, campeón. Campeón, it's ole ole. If you do 5 reps, 100 kilos, I give you 100 shekels. Technique, you know the technique. You're very strong. You can do it. Matias, close to your knees and straight your back. We show you one time. I straight my back and then push the ground. Oh. Okay, straight your legs. Now straight your back. Oh shit! One. Okay, this is heavy. Okay, Matias, come on, come on, come on, campeones. 2, 2, 3. two more, Matias! Uno, dos, tres, cuatro! This is cuatro! אני מחליף פה בין עברית לספרדית לאנגלית. And the last one! Campeones! Campeones! Argentino campeones del mundo! For you, Matias, yes. Where can I see it? You can see it on YouTube. גם תרגלנו את האנגלית, גם את הספרדית שלנו, וגם חילקנו 100 שקל לקמפיונס, חברים, איזה כיף! ויש לנו עוקב חדש גם. You're filming a video for my YouTube channel. You want to say something to the followers? The most beautiful boy in Tel Aviv. Oh my god, thank you so much. חבל שהם לא עוקבות אחריי. אבל אמרה לי שאני הכי יפה בתל אביב, let's go! אנחנו פה עם... עומרי. עומרי אומר שהוא יכול להרים 100 קילו דדליפט, 3 חזרות, ולהרוויח 100 שקל. גרנו את עומרי, ואני אדגים לך, כי אני ממש טוב בדדליפט, כמו שאומרים.
כבד מאוד. הלאה, נותן אותה, דוחף את הרצפה, אחד זה עולה, כבד, שתיים זה עולה, let's go, הוא הלך עוד 100 שקל חברים, עוד אחד. יש לנו את השלוש חזרות של עומרי. תריח שזה אמיתי. תודה רבה. בבקשה. ותעקוב, בשון חלבון, תרשום ביוטיוב. שון חלבון? שון חלבון ביוטיוב. נעים מאוד, יא גברים. היידה. גם לא הבאנו 190 קילו. טוב, כל המצליחים פה, יש לי רעיון מטורף, חכו לסוף הסרטון, אני אעשה את זה בסוף. אנחנו פה עם... זוהר. היי זוהר, זוהר מוכנה להרים 100 קילו דדליפט לחזרה אחת? לא, אני לא, לא. לא, 100 קילו זה הרבה. זה היה קצת הרבה, אבל טוב שבאת. תודה רבה. תודה רבה לך, שיהיה לך יום נפלא. אם קשה לך. יש תפנית בעלילה, זוהר מתחרטת והולך לעשות דדליפט. מה זה יכול? בואי נראה, זה פשוט כבד. מאוד. זה 100 קילו. להרים מהרצפה. אני אדגים לך פעם אחת, הנה זה שם. מזל טוב. אז לא, לא טוב, לא, בלי מיון. חבר'ה, בלי מיון היום. בלי מיון, אבל יש לנו את זוהר איתנו. אני אדגים לך פעם אחת, ואז נוריד קצת משקל וניתן לך לעשות עם 60. אבל המטרה היא לעשות את זה. וזה כבד, אז אני אשים לך 60. זה ריספקט מאוד. הנחת זוהר יום הולדת, אוקיי? גב ישר, מלא אוויר לריאות. לדחוף חזק! יואו! באמת? בדוק? נראה לי שכן. יואו יואו, איך באיש תצליחי, זוהר! מה קורה, חלבונים? יש פה חלבונים ברקע. תעודדו את זוהר! זוהר! מצליחה! כן? צחקי, חכי, מנוחה, כן. מנוחה ומלא אוויר פשוט. יואו, מצליחה. זה 60 קילו. יאללה זוהר, לינול, יאללה! נחשב, נחשב או לא נחשב? נחשב! יש לנו את זה! לא ויתרה לרגע. זוהר, זה בשבילך. וואו. תודה רבה לך על הרגע הנפלא. אני שון חלבון. תנסו, כן. כן, אני שון. חבר'ה, מה קורה? בואו תנסו להרים דדליפט, קדימה. יאללה, זה 100 שקל טוב לנו. חזרה אחת, 60 קילו ופעם אחת. יאללה. יאללה. לעודד אותי. לעודד, כולם, קדימה, לעודד. איך קוראים לך? אימא. דפנה, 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 היידה, תופסת חזק, דוחפת על הרצפה, כמעט עולה עד הסוף, כמעט, איך אגב סדר, אגב סדר? כן. אימאלה, נבלתי. היה? קרוב. מה, לא? זה היה חצי, צריך לנעול עד הסוף. אז תגידו, אני... יש לך את זה עד הסוף? יש לי. הלאה. ניסיון שני לדפנה, אימא, אימא, היידה, לעוד צד הזה, יאה, let's go! יש לנו 100 שקל דפנה, let's go, איזה כיף, כל הכבוד. שולף את הכיס לדפנה, ל-100 שקל, ל-50-50, סבבה? בבקשה. תודה רבה לכם, הייתם מעולים. ושימו לב, מי כאן הגיע? הישר ממודיעין שעבר לתל אביב, יובל. זה יובל, אין לו הרבה עוקבים, אבל תעקבו אחריו, פלינג, פה הטיוק שלו, איזה כיף. תקשיב, עשינו פה יום פסיכודלי. לא, אבל היה מלא כסף שבוזבז. טוב, נשארו לי 200 שקל אחרונים, חברים וחברות. אני החלטתי עכשיו לעשות אתגר הרבה יותר מגניב ממה שהיה עד עכשיו, כי כולם מצליחים פה. אני שם את 100 קילו, ומי שנותן לי יותר חזרות משני אנשים שאני בוחר פה, אנשים בנזירים, אני רוצה אנשים הכי חזקים פה בחוף, מי שנותן יותר חזרות עם 100 קילו, מקבל את 200 שקל! לטס גו! וואו, אתה בנזיר, אני רוצה אותך, וגם אותך. תקשיבו מה עושים, יש שם 100 קילו דדליפט, מי שמצליח לעשות הכי הרבה חזרות עם 100 קילו האלה, מקבל 200 שקל. די! זה אומר שמישהו יתרום. שאומר שבטוח מישהו מצליח. בבקשה, ברור שהוא יצליח, אבל. לא, אתם יכולים לנצח את מקסים. אנחנו פה עם... מקסים! יש לנו את זה, מקסימום, בנזיר מקסימום, והוא כנראה ינצח אותי בתחרות פיתוח גוף האחרונה, למרות שהוא לא מתחרה, אז זה לא משנה. ואנחנו פה רוצים לראות כמה מקסים מצליח לעשות, ואם מישהו מצליח בכלל מכל החבר'ה של מקסים, לנצח אותו בחזרות, של כמה חזרות הוא יעשה עם 100 קילו, אתה מוכן לזה? Let's go, מקסים! טוב, חבר'ה, אנחנו מנסים להביס את מקסים, בסוף הוא ירים את המשקולות, מי שהיה פה עד עכשיו בסרטון, זה הזמן לעשות פלינג, סאב לערוץ ולראות את כל החבר'ה שעוקפים את מקסים, ו/או שלא עוקפים אותו, ו-let's go. איך קוראים לך, מייתה, מייתה? אני טל. טל, הולך להביס את מקסים או לא? להביס את מקסים בוודאי, בשביל 200 שקל הכל. וואו, איזה כיף. תן בראש, קדימה. זה היה על הסנדלים, אה? כמה חזרות שאתה יכול? צמוד לגוף. אוו! כמעט. טל, כמעט עלה חזרה אחת, חצי חזרה לטל. כפיים לטל, חצי חזרה. מי הבא בתור? חצי חזרה של טל, חברים. עם מי אנחנו פה עכשיו? עם עידו. עם עידו. אני אומר 4 חזרות. תיזהר על המשקפיים ותן בראש. הלאה, עידו. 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 יש לנו חזרה אחת של עידו. הלאה, עוד אחד. תוריד, תוריד. הלאה, עוד אחד, עידו. זהו? יש לנו חזרה אחת של עידו. כפיים לעידו. יאללה, טל רוצה חוזר. ניתן לטל חוזר? טוב, חוזר לטל. בבקשה, טל. נותן לנו בראש חוזר עם החצי חזרה שלו. שלושת רבעי חזרה, חברים. הופה. מספיק עם הגב. מספיק, מספיק, חברים. תרשמו בתגובות אם חשבתם שזה בכלל פייר או לא. מי הבא בתור? נעים מאוד, דביר. אני שון חלבון. תעקבו אחריי, דרך אגב. תן בראש. איזה שקט. דביר! דביר! הולך חצי חזרה.
תן פה חליקה, דביר, היית מעולה, היית מעולה, דביר היה טוב. טוב, יש לנו פה מקסימום שתי חזרות, חבר'ה, מקסים עולה? אתה עכשיו, זהו? יש לנו את זה? אף אחד לא רוצה? מקסים נותן לנו! חזרה אחת שעולה ממש בקלות, חזרה שנייה שעולה ממש בקלות, חזרה שלישית שעולה ממש בקלות, חזרה רביעית שעולה ממש בקלות, חזרה חמישית שעדיין עולה בקלות, וואו, 6, 14, כמה אנחנו? What the fuck, 17? הוא ממשיך! 21! כבר אני שולף את היד לכיס, אני מצטער שזה 20 ו-50, אבל 200 שקל זה 200 שקל למקסים! כפיים סוערות למקסים! כפיים סוערות! תודה רבה לך. איזה גריפ! שימו לב לאחיזה הפוכה. עושה בייספס, ראית תוך כדי 3, 4, רגע מקסים, האם אתה מעביר לו את ה-200 שקל? 5! 6! או שיט! 7! אתה עוקף אותו! 8, יוגב, אני לא יודע איך קוראים לך אפילו. יובל, תן בראש, יובל! 9! אתה כמעט חצי דרך. 10! יאללה! וואט דה פאק, יובל נותן הכל, 11, מקסים, אתה מעביר לו עוד מעט 200 שקל או לא? כולם משתעממים פה כבר, מה זה, מה באנו, מה זה הערוץ המאפן הזה? טוב מאוד, יוגב! כל הכבוד, יובל! תתחלקו ב-200 שקל, תתחלקו ב-200 שקל. ולדובדבן שבקצפת יש לנו פה את שמרית, שבאה לתת חצי חזרה. כמה את עושה? שלום, נעים מאוד, כיף. כמה את עושה? אמרנו סנטימטר. סנטימטר לסוף הסרטון, וככה יגמר הסרטון, חברים וחברות, תני לנו סנטימטר בבקשה. שמרית, ראית איך הם עשו עכשיו 50 חזרות פה. הלאה, שני! יפה! כפיים לשני! תעקבו אחרי ביוטיוב, שון חלבון. טוב, אז כמובן שתל אביב לקחה מאיתנו את כל הכסף כמו תמיד. היה כיף, תודה רבה לכל מי שצפה בערוץ. הזמן לשים פלינג! לחיצה על הפעמון ועל הסאבסקרייב, ולחכות לסרטון הבא שיהיה עוד יותר מטורף מהסרטון הזה, זה של לויס פיטנס, אבל גנבתי להם. תודה רבה לכולם, להתראות.